חברת מדיוולב הוקמה בשל הצורך לאתר את המיקום המדויק להשתלת מסתמים אורטליים בצנתור שיהיה נוח לשימוש רופאים. מיקום מדויק של המסתם קריטי למניעת סיבוכים לחולים שעלולים להיות קטלניים. החברה פיתחה את מוצר ה-AC Wire, שהינו התקן עזר למיקום מסתם אורטלי בפרוצדורת TAVI להחדרה דרך קתטר. ההתקן מאפשר לראשונה זיהוי רציף של אנטומיית המסתם ורכישת המישור האנולרי לצורך מיקום מדויק של המסתם. כיום מתבססים הרופאים בעיקר על ניסיונם, על הזרקת חומר ניגוד להערכת המיקום האידיאלי של השתלת המסתם ועל כלים מאולתרים. הכלים הקיימים אינם מדויקים מספיק, מסורבלים לשימוש, וחומר הניגוד הינו חומר מזיק לרוב החולים. מה שאנחנו באים לתת למצנתר זה כלי שייתן לו בעצם קו מטרה רציף וברור לאורך כל ההשתלה, ושיביאו לתוצאות קליניות הרבה יותר טובות והרבה פחות סיבוכים. שוק פרוצדורות TAVI הינו מהחשובים והצומחים בתחום המכשור הרפואי, וצפוי להגיע ל$2 מיליארד ב-2015, עם אחוז גידול שנתי של מעל 20%. היקף השוק למוצרי חברת מדיוולב צפוי להגיע למעל $150 מיליון בשנים הקרובות. צוות החברה המולטי-דיסציפלינרי בראשות המנכ"ל אסף קליין, היושב ראש ביל אדלמן ופרופסור גדי קרן הוביל את החברה בצורה מהירה ומקצועית להשלמת בניית המוצר וקבלת אישורי שיווק רגולטוריים בארצות הברית ובאירופה.